החיות שלי, אי אפשר לפתוח שבוע, יום, אי אפשר לפתוח שיעור בשבוע כזה, ביום כזה, בלי לדבר על הצדיק, על בבא סאלי, ולו בסיפור אחד, כי אומרים חז"ל, כשמדברים על צדיק, שפתותיו דובבות בקבר. את פשוט מחיה אותו, כי כביכול כשאת מדברת, הוא מדבר את הסיפור גם הוא מהקבר. כשנותנים חיים לצדיק, הצדיק עומד ומתפלל ומחזיר חיים. אז החיות יקרות, באמת, אם אנחנו בסדרה של עבודת מידות, באמת אין דבר יותר גדול, יותר ראוי מבבא סאלי. החיות יקרות, נשמה, אין דבר יותר גדול ללמוד באמת מדרכם של הצדיקים האמיתיים, לא הרב בריח, רב זרועות, רב עם אשתו והמשפחה, מהצדיקים האמיתיים. בבא סאלי, חיות יקרות, כמה שהיה ענק שבענקים, כמה שהיה רואה מתחילת העולם ועד סופו, איזה כוח, לא היה מי בא לבבא סאלי ולא יצא עם ישועה. יש לה סיפור עם אותו בחור שנפצע באחת ממלחמות ישראל, ממש על כיסא גלגלים, והגיע לבבא סאלי, פגש את הבן אדם, והוא ממש, החיות יקרות, אמר לו קום, בבא סאלי אין לי רגליים, איזה יגע בבא סאלי, איך אני אקום? איך אני אקום? אמר לו, אמרתי לך קום, וברוך השם עד היום הוא הולך על שני רגליו. החיות יקרות, אבל עם כל הגדלות של בבא סאלי, עם הכוחות שלו, עם הישועות, עם זה שהיה רואה מתחילת העולם ועד סופו, כל בן אדם שבא אליו הוא קלט אותו, הוא ידע בדיוק במי מדובר, מי הבן אדם, הכל הוא ידע. חיות יקרות, בבא סאלי עם כל זה מידות היה ענב, לא היה מחזיק טובה לעצמו, היה דרוויש כזה. חיות יקרות, תראינה מה זה, גדולי ישראל, עיקר עבודת האדם בעולם, החיות שלי, זה עבודת מידות. אדם, החיות יקרות, אם לא עבד על המידות שלו, לא שווה לו כל מה שהשיג בחיים שלו, לא שווה שום דבר. יום אחד הגיע לבבא סאלי אדם מהעולם התחתון, תראו את החבר'ה שמעלים חופשי לעולם העליון, איזה מאפיונר ככה, כבד, רציני, בא לבבא סאלי והיא לו מעטפה ככה, שמנה, רצינית. חיות יקרות, היה בטוח שהוא מערבב את הבבא סאלי. בטח בבא סאלי לא קלט אותי, יושב איתו, מערבב אותו. על המזל אותו יום, מתפוצץ לבבא סאלי בבית, השירותים, האמבטיה, הכל בלגן שלם. הגיע אינסטלטור, בודק את כל המערכות, אומר לרבנית, תשמעי, מה אני אגיד לך, אבל המצב פה ממש קשה, צריך לפרק את כל הבלטות, להחליף את כל האינסטלציה. הכי פחות לכבוד הצדיק, לכבוד בבא סאלי, 10,000 שקל. שומעת את זה, אומרת, תהיה בבא סאלי, איך אני יודע את זה? מה אני עושה? בא לרב, אומרת לו, כבוד הרב, תשמע, מה, צריך להחליף הכל, זה לא פחות מ10,000 שקל. אמר לה, בלתי, מה דואגת? לכי למגירה, יש לך מעטפה מוכנה. מתי הכנת אותה? הולכת למגירה, מוציאה, באמת מעטפה רצינית, סופרת, בדיוק 10,000 שקל. וואו, מה היה בבא סאלי? מה, איך הרב? איך ידעת? אמר לה, בלתי, תקשיבי טוב, כסף של שירותים, הולך לשירותים. זה בבא סאלי, החיות יקרות שזכותו תגן עלינו. אנחנו בדור הזה, החושים שלנו מאוד מאוד קרו, כבר אנחנו שומעים פיגועים, הוא נהרג עוד חייל, נפצע, בסדר, זה, ממשיכים הלאה. זה רק הקדוש ברוך הוא שמצילנו מידם, הקדוש ברוך הוא מראה לנו בימים האלה, אין כמו שנקרא, אם השם לא ישמור עיר שב שקד שומר, אם השם לא יבנה בית שב עמלו בוניו בו כי לא ינום ולא יישן שומר ישראל. החיות שלי, זה תכנון אחד מתוך מיליוני תכנונים שעלה בעצם לצערי, אבל חיות יקרות ששומעים שככה חיילים נהרגים, בחור צעיר, חיות יקרות, בחור צעיר שהלך לשרת כביכול את המדינה, לשמור על עם ישראל, חוזר לאמא שלו בארון וגם לא שלם. החיות יקרות, זה צריך להגיד דרשני גדול על כל אחת מאיתנו. משפחה שבאה לבבא סאלי להילולה ויוצאים והשם מרחם, תינוקת בת 1.5 שנה, אמא נפצעת קשה, בהיריון, האבא פצוע קשה, 2 אחים. החיות יקרות, מה עשתה אותה תינוקת? הרי בטח לה אין חטאים, נכון שיש לה את התיקון שלה, אבל החיות יקרות זה בעוונות הדור. אנחנו לא יכולות להמשיך הלאה, אם אפשר לשמוע דברים כאלה קשים, דברים כאלה מזעזעים ולהגיד טוב נו,
תשקרי. עם כל דבר שאני אביא לכם, תגידו, זה מקרה, וזה מקרה, וזה מקרה, וקרה. אומר בורא, אני נותן לכם עוד ועוד מקרים יותר קשים. שתבינו שמישהו מדבר איתכם. שתבינו שהימים האלה אנחנו מעצבים איך תהיה גאולה. בחסד ורחמים וחס ושלום דאעש בישראל. שמעתם מה אמרתי לכם, אחיות שלי? השם מנסה לעורר אותנו, וזה הימים, אחיות יקרות, תתנערי, מעפר קומי לבשים בגדי, תפארתך עמי, אחותי יקרה, תעצרי את החיים, חשבון נפש, איפה את רצה, מה יצא לך שבוע עבר, עוד שבוע עבר, עם מה יצאת? עוד 4 מנות פלאפל, 2 מנות שווארמה, 4 צלחות קוסקוס, עם מה יצאת? עם עוד קנייה בפולנבר, מה יצאת, אחותי יקרה? עם עוד אירוע, עם עוד איזה מסיבה, עם עוד לספוק את הראש, נו, ומה? אחיות יקרות, השם מדבר איתנו, אחותי תעצרי את החיים, תבחני את החיים. רגע, מה הדרך? לאיפה אני בונה את עצמי? לאיפה אני מובילה? אחיות יקרות, הימים האלה אנחנו מעצבות אם אנחנו נזכה להתעורר. אם אנחנו נזכה באמת להבין שיש מישהו שהוא אבא שאוהב אותנו יותר מאשר אנחנו אוהבות עצמנו, מדבר איתנו, שולח לנו מסרים דרך כל אירוע, דרך כל מקרה, דרך כל דבר שאנחנו אוהבות. אני מדברת על האירועים הכלליים, אבל אין מי מאיתנו שלא עוברת. רק השבוע איזה בשורות, זו קיבלה את המחלה וזו גילו לה את המחלה וזו נתנו לה רק חודש של חיים. איזה מצבים, רק ללכת למחלקת, למכון שרן בעיה כרם, את הולכת לשם, את חוזרת בתשובה. רק לראות כמה אנשים צעירים, כמה בחורות חולות סרטן, איך נראית אישה בישראל שהייתה נראית לפני חודש $1,000,000, פתאום את רואה אותה שבר כלי. ואז את מבינה, רגע, מה זה בן אדם? היום אני פה, מחר, אללה יודע איפה אנחנו. שבעזרת השם נהיה רק במקומות טובים. אבל אחיות שלי באמת, לא צריך לשמוע עוד גזרות ועוד צרות ועוד גרונות שמשספים בעם ישראל ועוד נהג שנלחם על חייו ועוד אישה לראות אותה איך משספים לה את כל הגרון מאחורה, כל הצבא. אחיות יקרות, די, מספיק, ראינו יותר מדי. די, סבלנו טרור, סבלנו פיגועים, סבלנו מחלות, סבלנו שלומי בית בעיות, סבלנו גירושים. אחיות שלי, הגיע הזמן גאולתנו, אם נזכה להתעורר, אנחנו בקרוב זוכות בעזרת השם לגאולה שלמה בחסד וברחמים. כמה אתן צדיקות, כמה אתן, אחיות שלי, תדע לכם כמה אתן מבטלות גזרות. אין לכם מושג כמה אתן הגולנצ'יקיות, כמה אתן שומרות ישראל, כמה אתן, אחותי יקרה, את, כן את, בזה שאת משתדלת בכל דבר, בכל עניין, כמה את שומרת על החייל הזה שימצא בהר דוב, או בעזה, או במקום כזה או אחר. אין לכם מושג כמה אתן בנות ישראל שומרות על עם ישראל. אבל אני רוצה בעזרת השם להמשיך איתכן סדרת עבודת מידות. אני רוצה לדבר היום בעזרת השם להתחזק יחד איתכן באחת המידות הכי חשובות, מידה שהיא למעשה הבסיס להצלחה, לאושר בחיינו, מידת הכרת הטוב. שמעתם על הכרת הטוב? ראיתם אותה בשוק שבוע שעבר? הכרת הטוב. לצערי אנחנו דור שלא יודע מה זה הכרת הטוב. אנחנו כל כך רחוקים ממושגים של הכרת הטוב. אנחנו דור שמרגיש שחייבים לנו הכל, ואם השתמשנו באיזה דבר כזה או אחר, מה נתתי לו פרנסה, מה זאת אומרת? היא צריכה להגיד לי תודה, על מה תודה? הכרת הטוב, הבסיס להצלחה, הבסיס לאושר בחיים. אחותי היקרה, תלמדי את עצמך להכיר טובה ולהכיר טובה. בא הקדוש ברוך הוא שעושה סקירה על כל התורה, תבדוק ותמצא שהקדוש ברוך הוא נותן משמעות מאוד גדולה למידה הזאת של הכרת הטוב, שהיא למעשה הבסיס בחיינו. לא סתם המצווה הכי חשובה שמלווה אותנו מהרגע שפקחנו את העיניים, איך אמר פינוקיו עליו השלום? בוקר טוב עולם, כן, ועד הרגע האחרון שאנחנו עוצמות העיניים, נשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. יש מצווה שמלווה אותנו כל יום, כל רגע, כל דקה, כל חיינו. מהי המצווה? כבד את אביך ואמך למען יאריכון ימיך. אומר הספר החינוך, כל השורש של המצווה הזאת
קודם כל למי? למי שהביאו אותך לעולם. אחותי יקרה, אמרה לי מישהי משפט חכם, הרבנית, בחורה לא יודעת להעריך את אימא שלה עד שהיא לא נעשית אימא בעצמה, והיא רואה כמה אנחנו עובדות קשה. איך אמרה לי מישהי, סליחה מכבודכם, אמרה לי הרבנית 20 שנה אני נשואה, לא קניתי לעצמי פירור, אמרה לא קניתי לעצמי את הדבר הכי בסיסי, אבל הילדים שלי הכל הכי מותגים, הכי דבס שבדבס. אחיות יקרות, מהרגע שאימא נעשית אימא, החיים שלה האישיים זזים הצידה. היא רק רצה אחרי הילדים לתת להם, להביא להם, ובסוף איזה אימא, באה לי את האימא של השכנה. אחותי היקרה, איפה הכרת הטוב? אנחנו דור שרואים, אמרתי פעם כבד אביך ואימך, למען יאריכון ימיך. היום זה כבד בנך ובתך למען לא יקצרון ימיך. היום ההורים צריכים לכבד את הילדים, ואוי ואבוי להם לא יכבדו. בדור שלנו, איפה יש כיבוד הורים? מי יודעת? אמרה לי מישהי, גם משפט חכם, אמרה לי הרבנית, לא מעריכים אימא עד שאין לה. כשהאימא הולכת, אז אומרים, אמא הייתה אימא שלי, עכשיו מה הייתה עושה? אמא הייתה אימא שלי, מה הייתה? אחותי זה לא החוכמה. החוכמה והעבודה שלנו, עבודת מידות אחותי. איך אנחנו אומרים בתפילת הודיה? תודה לך בורא עולם על החושך, כי רק מתוך החושך מתגלה האור. אחותי, לא צריך להגיע לחושך כדי לגלות האור. החוכמת חיים, ההצלחה בחיים, זה להעריך את האור כשיש את האור, ליהנות מהאור כשיש את האור. אחותי יקרה ותדעי לך, אחד הדברים הבסיסיים, את רוצה אור בחיים שלך, אם את רוצה חיים של שמחה, אם את רוצה להצליח במיוחד בתחנה המרכזית, קרי, נישואים, חינוך ילדים, למדי את עצמך קודם כל להכיר טובה, וקודם כל לאמא ואבא, לאלו שהביאו אותך לעולם. כשאותי שואלים, רבנית, אני יצאתי מאיזה בחור, מה את אומרת, מה אני אבדוק? דבר ראשוני, אחותי, את רוצה מדד אמיתי על בן אדם? רוצה להסתכל באמת, לדעת מי הבן אדם? הרי הוא שחקן הכי טוב, כמו שאת השחקנית הכי טובה. אחיות יקרות, המדד הכי חזק לדעת באמת מי הבחור, מי הבחורה. תסתכלי, הוא מכבד את אמא שלו, אם אכפת לו מאבא שלו. בחור שיש לו לב על אמא שלו, מחר יהיה לו לב עלייך. איך הוא מתנהג לכל אדם באשר הוא. אחיות יקרות, זה המדד. גבר שלא יודע לכבד את אמא שלו, אחותי, תשכחי מזה שהוא יכבד אותך, זה לא יהיה. אל תחי באשליות. המדד של האדם, אני אגיד לכם יותר מזה, אם את בתור בחורה לא תעבדי על המידות שלך, נכון, יש לנו תירוצים מפה עד ללונדון, יש לנו את כל הסיבות שבעולם למה לא לעשות, למה לא מגיע, למה לא כדאי. אחותי יקרה, זה לא ייתן לך שום דבר. תקשיבו טוב ילדות שלי, זה לא יוביל אתכם לשום מקום טוב בחיים. קחי את עצמך לידיים, לא באת לתקן את העולם, באת לתקן את עצמך, והלוואי ונזכה לתקן את עצמנו. ובתקנה של עצמך את בונה לעצמך חיים טובים, את בונה לעצמך חיים של אושר, של שמחה. כי אם את היום לא יודעת להוריד את הראש בפני אמא, אם את לא שותקת ובא לך לצאת על אמא ולהתחצף ולרדת, ואת לא יודעת לשתוק ולשבור את המידות שלך, אחותי היקרה, מחר תתחתני ולא תשתקי לבעלך, ואמא תשתוק לך, אבל בעלך ישים אותך במקומך. אחותי היקרה, הוא יעשה לך את הבית ספר של החיים. אחיות יקרות, תדען לכם, מי שלא עובדת על המצווה הזאת של כיבוד הורים מתוך הכרת הטוב, אמא הביאה אותי לעולם, אמא גידלה אותי, כמה דרכה, כמה עבדה, כמה עמלה כדי שאני אגיע למקום שלי, לא משנה עם כל החסרונות, עם כל זה שהיא נתנה לאחותי יותר ולאחיות. עזבי אותך אחותי, זה טריקים ושטיקים של יצר רע להכשיל לך את החיים. אחותי היקרה, למדי את עצמך להכיר את הטוב. מחר את תתחתני, בסיס של שלום בית זה הכרת הטוב. כי מה עושה לגבר תמורת רוח ונחת רוח? כבוד. אישה שיודעת לכבד את בעלה, בעלי השם ישמור אותך, אני מעריכה אותך. איך אומר הרב לסרי, גם גבר מקבל כבוד, הוא נמס כמו מרגרינה. קחי אותו, תמרחי אותו על כל הקירות של הבית, תעשי ממנו מה שאת רוצה. חיות יקרות, עוצמה של אישה שהיא שמה את בעלה מלך, ואם תשימי אותו מלך זה ייקח זמן, אבל יום אחד תהיי מלכה. וזה מתוך הכרת הטוב. בעלך הביא קניות, בעלי, תודה רבה, השם ישמור אותך. איך אמרה לי מישהי, העם הוא ראשון אוכל. על מה תודה רבה? הוא קונה לעצמו, לא משנה אחותי, קנה לעצמו
עצמו, הוא הראשון. את אוכלת? את נהנית מזה? עזבי אותך מתירוצים, עזבי אותך מחיפוש למה לא להכיר טובה. תגידי תודה רבה, תודי. הייתי קרוא, סיפרה לי מישהי, יש את חי, אבל אני אגיד לך משהו, אחותי יקרה, גבר מוגבל. גבר צריך לעבור הרבה תהליכים שמגיע להבנה לתובנה. אבל אם את רוצה יום אחד להגיע למקום שהוא גם יגיד תודה, זה רק על ידי שאת תלמדי אותו בהתנהגות שלך להגיד תודה ולהכיר. יום אחד ייפול לו האסימון, יום אחד הוא יתוודע, רגע, יש לי אישה שכל כך מעריכה, שכל כך מכירה טובה, שכל כך מכבדת, מגיע לה כל הכבוד שבעולם. ויום אחד, אני אומר לך, מניסיון בשטח, עם זוגות ש10 ו-15 שנה חרגו דרגו אליי בבית. אבל האישה לקחה את המושכות, האישה לא ויתרה, האישה התנהגה בחוכמת נשים, יום אחד פתאום אור גדול, פתאום כל הבית משתנה לטובה. אחיות יקרות, תראינה, עבודת מידות זה לא פשוט, בעיקר עבודת מידות זה לא בחוץ, זה בבית. מול אמא, מול אבא, מול אחים, מול אחיות, מחר מול בעלך, זה שיא עבודת המידות. אבל אחותי היקרה זה כמו אדם הולך לעבוד, הוא עובד קשה, כמה בבוקר את הולכת, את עובדת בחור, לא משנה. את יודעת סוף החודש יש לך משכורת. אותו דבר, עבודת מידות זה עבודה. זה כביכול את עובדת ועובדת, לא רואה שום דבר, אולי יותר חרבודה בו בחיים. אבל אל תדאגי אחותי, שום דבר לא הולך ריקם. יום אחד תהיה לך משכורת, אני לך יותר מזה. גם אם בעלך לא יתפקח, גם אם הבעל לא יבין יום אחד איך להתנהג מתוך לימוד מההתנהגות שלך, אחיות שלי, גדלים בבית, שאמא יודעת להגיד את אבא, שאמא יודעת להגיד תודה, הם ידעו להגיד לה תודה מחר. אחותי היקרה, אם את לא יודעת להגיד תודה לבעלך, מחר הילדים שירקת עליהם דם, ואנחנו יורקים עליהם דם, לא ידעו להגיד לך תודה. ואתן לא מבינות כמה ילדים מתצפתים הורים. לפני שבועיים עשיתי שבת בבית. ערב שבת, אנחנו חושבים, אוכלים ככה בכיף, הבן הגדול היה שם. ואז הוא אומר משפט שהדהים אותי. הוא אמר, דיברנו קצת על שידוכים, חתונות ועניינים. אז הוא אמר, אבא, אני רוצה שתדע שאני יוצא עם שני דברים הכי חזקים מהבית. דבר אחד ממך, דבר אחד מאמא. ממך, תדע לך, אבא, אתה השרשת לי, אתה הכנסת לי את זה חזק, מה זה כוח של לימוד תורה, מה זה ללמוד תורה לשם שמיים, מה זה להיות עמל בתורה. זה לא משנה אם אני בכולל או אני בבית או אני לפני שינה או דקה לפני שאני נרדם בספר על העיניים. אבא, למדתי ממך מה זה עמל של תורה. אבל תדע לך אבא, ואני הייתי ככה שותפת שלי, הוא אמר, תדע לך אבא, מאמא אני למדתי מה זה עבודת מידות. כשהוא אמר את זה אני מאוד התרגשתי, כי בסך הכל אני כלום. אבל את כביכול לא שמה לב לדברים שאת כביכול בזרימה של החיים, על הילדים מתצפתים, כל פעם שאת שותקת, כל פעם שאת מעבירה, כל פעם שאת מחליקה, כל פעם שאת מארגנת פינות. אחותי, תדעי לך, הילדים שלך מתצפתים אותך רגע, שנייה. ותדעי לך, את הדוגמה האישית שלהם, אני תמיד אומרת, ילדים, או סליחה, הורים לא מחנכים ילדים. אחותי היקרה, אם את חושבת שאת תחנכי את הילדים שלך, אחותי, אין דבר כזה. הורים לא מחנכים ילדים, הורים נותנים דוגמה אישית לילדים. אם את לא תקחי את עצמך עכשיו ברווקות, אחותי, אם לא תקחי את עצמך לידיים ותשברי את הגאווה, ותשברי את כל החשבונות של היצר הרע, אם לא תלמדי את עצמך להתכופף, לעשות את עצמך שטיח להורים שלך, מחר אחותי היקרה יהיה לך בעיה קשה עם הבעל שלך, ובחרותיים יהיה לך בעיה עוד יותר קשה עם הילדים שלך. אחותי היקרה, עבודת המידות, מידת הכרת הטוב, למדי את עצמך להכיר טובה לכל אדם, לכל דבר באשר הוא, עד כדי כך זה מגיע. אתם יודעות שבבית המקדש הייתה מנורה שהדליקו אותה כל יום בבית המקדש. שואל שם הרמב"ן, למה הייתה צריכה להיות מנורה? הרי בית המקדש זה הבית של בורא עולם, זה מקום השכינה. אתם יודעות מה זה השכינה? בורא עולם נקרא אורו של עולם. זה כמו מישהו הולך באמצע היום ברחוב עם נר דלוק. מה קרה? מה? למה אתה צריך נר? לא, שיהיה לי אור, איזה אור? יש לך שמש, אותו דבר, למה השם? היה צריך נורא. הקדוש ברוך הוא אורו של עולם. אלא תקשיבו טוב ילדות שלי, בא הקדוש ברוך הוא למד אותנו מה זה הכרת הטוב.
בא הקדוש ברוך הוא מצווה עם ישראל לנצח נצחים לכל הדורות, הדליקו מנורה בבית המקדש. למה? הכרת הטוב לאותו עמוד האש שליווה אתכם במדבר 40 שנה. אבל לא אותי, סבתא של הסבתא של הסבתא של הסבתא של הסבתא, לא משנה. עם ישראל נהנה מזה, השתמש באש כל החיים. לנצח נצחים צריכים להכיר טובה. למדינות הדרך פה מגיעה הכרת הטוב. אחרי תקרות באמת כמה אנחנו רחוקות. ספרים על רב אלה רביע, אחד הצדיקים שהיה לעם ישראל. כל כיסא שהיה יושב עליו, כשהוא היה קם, נקה את הכיסא. אמרו לו הרב, מה אתה חברת ניקה? מה אתה מנקה את הכיסא? אמר, אני רוצה ללמד את עצמי הכרת הטוב אל הכיסא. כי אם אני לא אכיר טובה לכיסא שישבתי עליו, מחר אני לא אכיר טובה גם לבני אדם. מחרתיים אני לא אכיר טובה לבורא עולם. איך כתוב? כל הכופר בטובת חברו, סופו שיכפור בטובתו של מקום. מה קשור? קשור אחותי, ראינו את זה אצל אדם הראשון. הרי האדם הראשון, אי אפשר לתאר את הדרגה שהיה אדם הראשון. אדם הראשון היה יצירת כפיו של בורא עולם. היה אדם הראשון רואה מתחילת העולם ועד סופו. אדם הראשון היה מגדלור, הגוף שלו היה פרוז'קטור מאיר על כל העולם. אי אפשר לתאר איזה דרגה רוחנית, איזה השגות רוחניות שהיה לאדם הראשון. ראיתי קרות אחרי חטא עץ הדת, בורא עולם אומר לו למה? מה אומר האדם הראשון? בורא עולם, מה אתה רוצה? ארולה שנתת עמדי איזו! אומרים חז"ל, מה אתה כופר בטובת אשתך? נכון, היא החטיאה אותך, נכון, אבל אתה צריך להיות גבר, לעמוד על שלך. היית צריך להתגבר, היית צריך לברר את האמת. מה אתה מפיל עליה? מה אתה לא לוקח אחריות? מה אתה מאשים? מה אתה כופר בטובתה? שכחת שהביאה לך ילדים, שכחת 60 שעות לך, שכחת את כל זה. מה אתה רואה? האישה שנתת עמדי. אומרים חז"ל כמה פסוקים אחרי, מה כתוב? מה אומר אדם הראשון הקדוש ברוך הוא? אכלתי ואוכל. במילים אחרות, צפצף עליך להורות לך משבצת דף חשבון. אומרים כן, אכלתי ואוכל, מצטטת. ראיות עיקרות, אומרים חז"ל, כל זה הגיע לאדם הראשון, הגיע האדם הראשון לדרגה כזאת, דבר עם השם בצורה כזאת. מאיפה זה התחיל? האישה אשר נתת עמדי. אדם שלא מחנך את עצמו להכיר טובה, בלי להרגיש יום אחד הוא יקפור בטובתו של מקום. בדוק, אני אומרת לכם, בדוק ומנוסה. אני אגיד לכם יותר מזה, משה רבנו, הרי הקדוש ברוך הוא מצווה אותו, לך תכה על היאור, תהפוך אותו לדם. לך תכה על החול, תהפוך לשכין, מכת צפרדע. משה רבנו לא הולך, הוא שולח את הארון במקומו. אומרים חז"ל למה? הכרת הטוב. יאור, אותו יאור ששטה עליו הטבע שלי, אני לא יכול להכות אותו, אני לא יכול להיות כפוי טובה. חול שעזר לי להעלים ראיות להקליט המצרי, אני לא יכול להכות אותו, לא יכול להיות כפוי טובה. ואני אגיד לכם יותר מזה, הקדוש ברוך הוא מסכים איתו, וכי היאור, הרי מדברים פה על משה רבנו איש האלוקים. החיות יקרות, וכי היאור הציל אותו, וכי החול טמן את המצרי, ודאי שלא, אבל זה לא משנה, לא לעשות חשבונות, פה זה טעות, פה הנפילה. נהניתי מהדבר, שימש אותי, אני חייב לו הכרת הטוב, חייב לו את החיים. רבי עקיבא, חיות יקרות ביותר לנו, רבי עקיבא, הרי כל מה שראתה רחל והייתה מוכנה לוותר על כסף, על זהב, על נוחות, על כל העולם, ואשתו הייתה הבת של ביל גייטס דאז, מולטי מיליונר היה אבא שלה. מה ראתה בעקיבא? דבר אחד, מידות, אדם שלא יעבוד על המידות, חטא יקרה, כל התורה שתהיה עליו, הוא לא שווה כלום. תמדות רבו של דוד המלך, קראו לו דואג האדומי. ראית יקרות, הוא היה ראש הסנהדרין, היה גדול שבגדולים, היה הרב הראשי לישראל. אבל עם כל התורה, עם כל החידושים, כל הספרים שהוא הוציא לעולם, כשהוא הגיע לבית דין של מעלה, החיות שלי, לא ידעו, היה לו מידות רעות, הוא קינה בדוד המלך, הוא רדף את דוד המלך. בכל מיני תירוצים, למה כן? למה הוא צודק? מה זאת אומרת? אבל כשהוא הגיע לבית דין של מעלה, פה אפשר לשקר, פה אפשר לספר הרבה סיפורים, מה רחל? פה אפשר, אבל שם אפשר לדבר חצי סיפור, תראים לך את הסרט אונליין. בית דין של מעלה לא ידעו מה לעשות עם הנשמה, מצד אחד להכניס אותו לגן עדן, אי אפשר, הוא היה מלא מידות רעות, מצד שני לגיהנום אי אפשר, נשמה מלאה תורה.
הפושע הנאצי הכי גדול לדמניוק. שרפו את נשמתו ופיזרו את האפר על הים. למה? מסר גדול. שיהיה אדם מכל התורה, שתהיה אישה שתשים לו כיסוי ראש, 4 כיסוי ראש וגם תסיר של הקוסקוס על הראש. שתלבש לו קדים, תשים ג'ילביות ואוהלים. אם היא לא עובדת על המידות, כן, אף אחד לא מושלמת, לכולנו יש מעידות ונפילות. אבל אם היא לא מודעת לעניין שהיא צריכה להשתנות, שהיא צריכה להשתפר, שהיא צריכה לעבוד על המידות, הגיהנום שלה היא הגיהנום הכי גדול בעולם. אחותי, עיקר האדם, תקשיבו טוב ילדות של עיקר האושר וההצלחה זה מידות. זה מה שראתה רחל ועקיבא. נכון, בור ועם הארץ. נכון, שונא דת ודתיים ברמות שאמר תנו לי איזה דוס, נושר אותו כמו חמור. אבל מידות, איזה פשטות, איזו ענווה. איזה לב, איזה חסד, איזה רחמים. אחיות יקרות, אמרה רחל הלביש על בן אדם כזה, תורה זה משה רבנו, הולכת על כל הקופה, מוותרת על הכל. אחיות יקרות, בליל הכלולות היא לא ישנה לא בהולידאין ולא בהולידאות ולא בהולידאמה, בבית התבן. ואחיות יקרות, כל זה במטרה שהוא הבטיח לה, הולך ללמוד תורה. ועובר 7 ברכות, מהירה אותו רחל, עקיבא, קומה, מיקום נשמה. מה רחל, 8 בבוקר, מה? דברי איתי ב-12. שיעור 12, איזה 12? הרמה בעיניים של אמא שלך, איזה 12? איזה? 12? מה בוער? מה יש לעשות? אמר לו ללמוד תורה. אמר לה רחל, תקשיבי טוב, הבטחתי? לא הבטחתי לקיים. אישה בימינו מה עושה? כמו ביבי נתניהו, אה? השם יחזיר את כולנו בתשובה. חיות יקרות, מה עושה אישה בזמננו שומעת את זה? ויתרה על אבא, על אמא, על עושר, על כבוד, על הכל. עכשיו הרבנות, שוברת עליו את כל הבית, במקרה הטוב. חיות יקרות, רחל, תראינה חוכמת נשים, מה זה מידות? היא יודעת אם הוא לא רוצה, אין אדם רע. תקשיבו טוב ילדות שלי, אין אדם רע. יש אדם שרע לו. ולפעמים אדם כל כך רע לו שהוא בונה מחיצה ועוד מחיצה ועוד מחיצה וחדר ועוד חדר ובונקר. חיות יקרות, אבל אם אנחנו לאט לאט בסבלנות נפרק מחיצה ועוד מחיצה ועוד חדר ועוד בונקר, נגיע לאדם הכי טוב בעולם מניסיון בשטח. חיות יקרות, יודעת רחל אם הוא אומר לא, סימן שיש לו משהו שחוסם שמפריע לו. בסבלנות, יש נשים. פה, עכשיו תגיד לי מה אמא שלך אמרה. עכשיו! את לא מבינה, הוא לא יכול לחץ נפשי. גבר אין לו כוחות נפשיים, ראיתם גבר חולה? תזמיני לו חברה קדישה, אפילו דלקת בגרון אין לו. זהו, הוא אומר, זהו, פתאום, אין להם כוחות נפשיים. גבר, תקשיבו טוב, שאשתו מלחיצה אותה, עכשיו תגידי, הוא יקלל אותך, אחותי. איך אמרה לי מישהי הרבנית, איזה יקלל? זרק עליי מיקרוגל, כמעט לקח לי את היד. אחיות יקרות, בלי לחץ, רחל מרפאה, מטיבה איתו, מכינה לו, כל ערב, זקי תיתק. זה שבוע, הוא נפתח, אומר לה רחל, כפרה, מה אני אגיד לך? אני מתבייש, אני בן 40 לא יודע לפני, מה אני מתבייש? אמרה לו, אתה צודק, גם לא ניסתה להוכיח אותו, כי גבר לא מקבל מאשתו. גבר זה כבוד, זה אגו, אם תביאו תניח תפילין, הוא יניח אותם רק בארון. אחותי היקרה, חוכמת נשים בנתה ביתה, עושה לו הצגה שלמה עם חמור, עם כוסברה, עם פטרוזיליה. אומרת לו, עקיבא, כמה זמן יצחקו עליך כפרה? יום, יומיים, שבוע, ישכחו, אבל אתה יודע מי אתה. אתה המלך של העולם, אתה לוקח את כולם בהליכה. אתה יודע מה אתה תהיה, מרימה אותו, לא טעם, אתה עקום, מי שהתחתנתי לך, אין לי מזל. אחותי היקרה, מה את מורידה אותו? גם ככה הוא בקנטים, תעלי אותו, רוממי אותו, מילה טובה. לא מילה חמה, תצטרף יותר. חיות יקרות, עד שמביאה אותו בסובלנות למצב שהוא הולך מרצונו, והחיות יקרות עוזב את הבית ל-12 שנה. אחרי 12 שנה הוא חוזר עם 12,000 תלמידים. איך שהוא בא להיכנס לבית הוא שומע את השכן, אומר לאשתו, לרחל, איזה חיים הבאת על עצמך, איזה צרות, מה התחתנת עם העם הזה? מה מצב בו? תראי, זרק אותך. בלי בעלה, אין מי שיפרנס, את דואגת, את פרנסת, ילדים. מה היה חסר לך אצל... למה התחתנת איתו? מה עשית לעצמך?
אמרה לו, בילדה, תקשיב לי טוב, אם היה שומע אותי עכשיו, ילך לעוד 12 שנים. שומעת לעקיבא, רבי עקיבא, לא נכנס לבית, עושה אחורה פנה, קדימה צד, חוזר חזרה ללמוד תורה עוד 12 שנה. חוזר עם 24,000 תלמידים. אחרי תקראו תמדות מה זה רבי עקיבא עם 24,000 תנאים. איזה עוצמה כל העיר רועשת וגועשת, כרזות, מודעות, צדיק בא לעיר, צדיק בא לעיר. מקימים במה בכיכר המרכזית, כל האישי ציבור, כל הצדיקים, כל הרבנים. התזמורת, זמרים, ענייני, אחיות יקרות. רחל, אותו יום אפילו בגד נורמלי לשים עליה, לא היה לה, הולכת לשכנה, אומרת לה, תעשי טובה, מה אכפת לי לראות, תראי איזה משהו. וכשהיא רואה את רבי עקיבא, ליבה מחסיר פעימה. 24 שנה היא לא ראתה אותו, 24 שנה היא יורקת דם כל יום עם הילדים, הפרנסים, הכל שהוא יהיה גדול. לא יכולה להתאפק, באיכשהו משתחלת בין התלמידים. מגיעה אליו, בדיוק התלמידים קולטים אותה, רוצים להרים אותה, להעיף אותה באוויר. אומר להם רבי עקיבא, הניחו לה. הניחו לה כי שלי ושלכם, שלה הוא הכל שלה. אומרים חכמי המוסר, מה זה שלי ושלכם? שלה מה הכל? חצי חצי, מה הכל? מה אתה? הרי 24 שנה, רבי עקיבא גם ירד גם. 24 לא היה קל, בלי אישה, בלי מיטה, בלי לחזור לבית, בלי קוסקוס, בלי מטבוחה, לא היה קל. אתם יודעות איך הוא שרד 24 שנה? כל יום, שעה ביום היה הולך חוטב עצים. חצי מוכר, חצי מוכר, קונה לחם, חצי היה מסיק לעצמו בלילה שיהיה לו קצת חם. היה 24 שנה ישן על ספסל בבית המדרש. מה זה שלי ושלכם? חצי חצי, אני גם מפתי, אני גם שברתי את השיניים בשביל להגיע. לא, לא, הכרת הטוב. כל מה שיש לי, לא, הכל שלך רבי אשתי, כל הקרדיט שלך. הכרת הטוב, אני אגיד לכם יותר מזה, רבי חייא. ספרת הגמרא, הייתה לו אישה רולה, אבל מה זה רולה? מקצועית. רואה את המקצועניות. מה זה הייתה עושה לו צרות? מה היה אומר לה עושה? תכין לי שקשוקה, מכינה לו ספגטי. תכין לי זה, מכינה לו. כל הזמן תלמידים באים אליו. הייתה יוצאת עליו, צועקת, איזה בושות. תראי לך, בעלך, מגיעים חברות, בעלך בא, מה וזה צועק עלייך? בוא, צריך למות באותו רגע. לא עכשיו, לא? חיות יקרות, רבי חייא הייתה לו אישה, הייתה ממררת החיים כל הזמן, התלמידים היו אומרים לו, רבנו, גרש אותה, פטר מהרולה הזאת, מה יש לך לחיות איתה? בוא נביא לך מישהי שדידה, חדשה, מי לא תרוץ עליך, אתה גדול ישראל. לא רק שלא היה מגרש אותה, מספרת הגמרא, כל מקום שהיה הולך אז בזמנם, לא היה חנויות, היו רוכלים. היה רואה כל מיני דברים לאשתו, כל מקום היה, זה לאשתי, קונה לה. אמרו לו, הרב, אנחנו היינו קונים לה רעל, שמים לה בכוס. היינו מכניסים לה איזה מקר בעיניים, מה אתה, לא מספיק לא מגרש אותה, אתה קונה לה, על מה אתה קונה לה? תראינה מה זה. אמר להם, רבניי, תקשיבו טוב, די לנו שמגדלות בנינו ומצילות אותנו מהחץ. רק על שני הדברים האלה, לא משנה רולה, לא משנה, רק על שני הדברים האלה, אנחנו חייבים לה את החיים. אתם מבינות החיות שלי, מה זה הכרת הטוב? מה זה להכיר טובה? אחותי יקרה, איך מספרים על הסבא מסלובודקה. הוא היה אומר כל הזמן לתלמידים שלו, בנים שלי, ילדים שלי, כשאתם עולים לאוטובוס, לפני שאתם יורדים, אל תשכחו להגיד תודה לנהג. מה תודה לנהג? שילמנו לו, מה בזכותנו יש לו עבודה? זה הדור הזה, בזכותנו, אחותי. איפה הלכת? איפה התרחקת? מה זה בזכותך יש לה עבודה? זו הרגשה. היום את הולכת קונה משהו, המוכרת אומרת לך תודה רבה. חיות יקרות. אמר להם, בניי, זה לא משנה. הוא שירת אתכם, הוא עזר לכם, בזכותו נכון שילמתם, הגעתם ליעד שרציתם, תגידו תודה רבה. הרב שך היה ידוע שהיה הולך ברחובות, הוא היה כולו שבוע בלימוד התורה, הרבה פעמים היה נתקע בעמודים, אומר סליחה, ממשיך ללכת. ככה היה הרב שך, יום אחד, הוא הולך ברחוב, פתאום גשם זלעפות התחיל לרדת, ממש הקו נרטב מכף רגל ועד ראש. לא שם לב, אפילו ברוב שהיה שקוע בגמרא לא שם לב. אחד התלמידים שקלט את זה, מיד לקח מטריה ובא כיסת הרב, וככה ליווה אותו לבית המדרש.
אחיות יקרות, הוא תלמיד, הרגיש וואי, איזה זכות. אני זכיתי לחסות הרב ללוות. 15 שנה עבר מהמקרה. אותו תלמיד כבר בגר, נהיה אברך, אבא לילדים. יום אחד הוא מספר, הולך ברחובות בבני ברק, שומע צפירה של רכב, מסתובב, וואו, הרכב של הרב שח. הנהג אומר לו, תעלה, הרב רוצה אותך. עומדי, הרב, וואו. הלב רואה בחוזקה, עולה לרכב. כן, הרב, מה? הוא אומר לו, תגיד, לאיפה אתה הולך? הולך לבית, הפסקת צהריים. איפה אתה גר? מה הרחוב? אומר לו את הרחוב, פונה הרב לנהג, אומר לו, קח אותו לביתו. ההוא בהלם, הרב, מה פתאום חס ושלום שהרב ייקח אותי? מה פתאום? אומר לו, שקט, אני הרב, קח אותו לבית. הגיעו, דקה לפני שהוא יורד, אמר הרב שח לאותו אדם, תדע לך, 15 שנה אני דואג ומתפלל. 15 שנה אני בוכה שמה יצא, אני אצא מהעולם בלי להחזיר לך טובה על מה שעשית לי. היום אני יכול לצאת מהעולם ברוגע, בשקט, בשלווה, החזרתי לך ולא במשהו. תראינה מה זה, החיות שלי, אתן מבינות? מה זה הכרת הטוב? באיזה ממדים? באיזה רמות? אחותי היקרה, הכרת הטוב, לא תכירי לאמא שלך. כמה יאמן לה, כמה היא טורחת. לא תכירי לאבא שלך. אחותי היקרה, מחר לבעלך. החיות יקרות, הכרת הטוב, מי שרוצה חיים טובים, הכרת הטוב. מספרים על רב משה פיינשטיין, היה אחד הגדולים בארצות הברית. יום אחד הוא היה זקן, היה קשיש. החיות יקרות, יום אחד הוא הלך עם אחד העוזרים להביא תרומה לישיבה. לא פחות, לא יותר, היו צריכים לעלות לקומה השישית, והרב זקן ישיל שעולה עוד קומה ונעצר נשימה, ועוד קומה עד שעלה קומה שישית, רט העיניים אחורה. נוקשים בדלת, פותחת בעלת הבית, וואי הרב, איזה זכות, מכניסה אותה, מכינה להם כוס תה. מה זכיתי שהרב הגיע? שמי, יש כאן עניינים, אני צריך את העזרה. בטח, לא חושבת פעמיים, הוציאה את הפנקת צ'קים, כותבת תרומה ככה גדולה, הרב מודה, יורדים למטה, איך שהם יורדים מגיעים למטה. אומר הרב לעוזר, חכה לי, יש לי עוד, שכחתי משהו. מה? אני אלך, לא, אני הולך. עלה הרב עוד פעם 6 קומות. הגיע, נוקש בדלת, בעלת הבית, אמרי הרב, מה קרה? הכל בסדר, מה? אומר, תשמעי, שכחתי, אמרתי לך תודה רבה על התרומה, ולא אמרתי תודה רבה על הכוס תה, אז תודה רבה על הכוס תה. הייתי קרוב לרד למטה, העוזר אמר, נו, מה שכחת? אמר, שכחתי להגיד תודה על התה. אבל הרב, אמרת תודה, זה על הכל. יש תודה על התרומה, יש תודה על התה. תראינה מה זה דרכם של גדולי ישראל. תראינה מה זה אחותי היקרה, הכרת הטוב, בלי חשבונות, בלי שיקולים, אחותי. זה יעצב את המהות שלך, זה יעצב את הנשמה שלך. אחותי היקרה, אם את תלמדי את עצמך, את רוצה חיים עם אנרגיות טובות, למדי את עצמך לראות את הטוב, למדי את עצמך להכיר את הטוב. את תראי שכל החיים שלך משתנים לטובה. את תראי שכל היום שלך הוא יום חיובי, הוא יום מבורך. יותר מזה, תראינה עד איפה זה מגיע. אתם יודעות שיש מצווה, כששוחטים עופות, אחרי ששוחטים תרנגול, אז זורקים אותו על הרצפה והוא ככה מפרפר. יש מצווה לחצות את הדם. מצוות כיסוי הדם, זה חובה. אומרים חז"ל, מה השורש של המצווה? למה צריך לחצות הדם? תראינה מה זה. כי הוא מספר את התורה, כשבאה רבקה לפגוש את יצחק, היא הייתה על הגמל. איך שהיא רואה את יצחק, ליבה מחסיר פעימה מההתרגשות, היא נופלת מהגמל. באותו רגע אומרת התורה, נפלו בתולותיה. והכל התמלא בדם. מיד באו העופות וכיסו לה את הדם. אומרים חז"ל על אותם עופות שכיסו לרבקת הדם והצילו אותם מבושה. לנצח נצחים לדורי דורות, מצוות כיסוי הדם. תראינה מה זה הכרת הטוב. לא יום, לא יומיים, לא דור, כל הדורות יכסו את הדם. החיות יקרות יותר מזה, יש מצוות פטר חמור. מצוות פטר חמור זה לעשות כביכול פדיון לחמור. לוקחים לחמור, מלבישים אותו, מקשטים אותו, פודים אותו. עם כהן ממש, אומרים חז"ל, כל השורש של המצווה הזאת, שעם ישראל יצאו ממצרים. כשעם ישראל יצאו ממצרים, מי סחב להם את כל הזהב, את כל הכסף, כל האוצרות, החמורים? אבל חמור, זה התפקיד לו, בשביל זה בא לעולם. זה לא משנה, אל תעשי חשבונות שלו. תעשי חשבונות
הוא עזר לך, הסתייעת על ידו, זה עזר לך בחיים, חייבת הכרת הטוב, לנצח נצחים, נזכור לאותם חמורים, לאורך כל הדורות את ההכרה, תראינה מה זה עד איפה מגיעה הכרת הטוב. כתוב על ראובן, וישמע ראובן ויצילו מידם, יוסף הצדיק יוצא לאחים, איך שהם רואים אותו, הנה בעל החלומות, יאללה, מתכננים עליו פיגוע. מה כתוב? וישמע ראובן. אומרים חז"ל, מה שמע ראובן? למה ראובן יצא נגד האחים והציל אותו? הכרת הטוב. ראובן החליף את יצואי אביו, את יצואיו של יעקב. יעקב כעס עליו מאוד. היה בטוח ראובן, נגמר הסיפור שלי, אני לא חלק מהשבטים. במשך שנים מספרת התורה, ראובן היה יושב כל יום בצום, בתענית, עם שק באפר, חיפשתי להיות חלק משבטי ישראל. עד שבא יוסף לספר שהוא חלם שירח כוכבים, 11 כוכבים משתחווים אליו. היא הבינה, 11 אז אני בתוכם. הכרת הטוב חיכה ראובן במשך שנים. מתי הגיעה ההזדמנות שאני מכיר אותו? והוא הציל אותי, באותו יום הוא פסק מסקו ותעניתו. הוא לא התכוון יוסף, הוא לא חשב, הוא לא משתנה, אני נהניתי, אני הרווחתי. אני חייב לו הכרת הטוב. תראינה מה זה הכרת הטוב, החיים שלי. מי שרוצה חיים טובים, מי שרוצה חיים שלווים, אחותי יקרה, אין מציאות של להגיע באמת לאושר, לשמחה בלי עבודה. זה לא יקרה לעולם. זה רק על ידי עבודת מידות. מי שתיקח את עצמה לידיים, מי שלא תוותר לעצמה, מי שלא תחפש תירוצים וכל מיני סיפורים, אחותי עזבי אותך מסיפורים. מה אני צריכה? באתי לתקן את עצמי והלוואי ואזכה לתקן את עצמי. מי שתזכה לתקן את עצמה מתוך אמונה, מתוך מידת ביטחון, שיביתי השם לנגדי תמיד. אני אומרת לכם, אני רואה את זה. אני אמרתי לכם, השתבח שמולד, זו תקופה של ניסיונות מפה עד להודעה חדשה. אבל אני אומרת לכם, את עושה דברים שהם בינך לבין האלוקים. השם יודע כמה היצרה מכה, וגם אם נופלת, מיד אני קמה, מיד מתעשתת, מיד מה השם רוצה ממני. ואני אומרת לכם, אני רואה את הקדוש ברוך הוא, שולח לי מסרים, ביתי, אני רואה אותך. אני רואה כמה את עובדת, אני רואה שאת לא מתפשט, אני רואה. אחותי יקרה, שיביתי השם לנגדי תמיד. אל תעשי חשבונות של אף אחד. מה אני? איך אני בונה את עצמי? איך אני משתפרת? איך אני משתנה? איך אני מגיעה להיות בעזרת השם כמו השכינה הקדושה? מי שתקרא את חוברת ותאמר גבורה, זה י"ג עיקרי האמונה, לא עיקרי האמונה, י"ג מידותיו של הקדוש ברוך הוא. מידותיו של בורא עולם. רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד. את קוראת כל יום יש את הסדר של הלימוד שלו. את קוראת, את מבינה כמה השם רחום, כמה השם חנון, כמה השם צריכה כביכול להידבק ולהידמות לבורא עולם, גם אם פגעו בך. אל תחזירי, לא רק שלא תחזירי, תחזירי טובה, תהיי טובה. חיות יקרות, באמת, מי שתזכה ללמוד את החוברת הזאת ולקחת את הדברים, ולא ביום אחד, זה עבודה קשה, אני כבר כמה שנים טובות קוראת את החוברת הזאת, וכל פעם עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, ועם כל המידות בדרך, כן? אבל החיות, ותאמר דבורה. החיות יקרות, מי שתזכה באמת להידמות למידותיו של בורא עולם, אחותי, בלי חשבונות, בלי ויתורים, בלי פשרות, את תראי שהחיים שלך יותר רגועים, יותר שלמים, יש לך יותר שמחה ויש לך יותר ניסים ונפלאות, כי איך אומרים חז"ל, אדם שמודה, אדם שיודע להכיר טובה, אומר בורא עולם, את מודה עם כל הצרות שלך, עם כל הצורים, את אומרת תודה, בואי ניתן לך ישועות כאלה, בואי ניתן לך ניסים שלך באמת על מה להודות. אבל מי שכל הזמן רע לה, אמר לה, אין לה יום אביב, אין לה לילה, כל הזמן היא רואה מה לא טוב ומה לא בסדר ומה אין לה ומה חסר לה, אומר בורא עולם, מה אני חייב לך? הרי כל מה שיש לך זה בונוס, מתנות חינם. בואי ניקח לך מה שיש לך ותלמדי, אז להעריך, רק מתוך החושך מתגלה האור. אחותי היקרה, אם תלמדי את עצמך להכיר טובה, אם תלמדי את עצמך להודות, אחותי היקרה, תראי שהקדוש ברוך הוא נותן לך בלי סוף ישועות, ניסים ונפלאות, כדי שתודי ותודי בלי סוף. השם יזכה את כולנו לעבוד על המידות. נזכה לעלות ולהתעלות. נזכה להיות הגולנצ'יקיות האמיתיות, שיביא גאולה שלמה בקרוב, בחסד וברחמים. מה שהיה
אלוהיך